מבין? מה אתה? אני אומר, אתה תוכל למדינה? יורד להכין אוכל למטה. אתה לא... אתה לא... מה כאן? מה? אתה דבר חמצה, אני לא מבין שמישהו לא מגיע אותך. אתה עכשיו מתקפל מפה ואולך הביתה. מה אתה מבין? אתה לא תקפל. שלום גבר. מה שלומך? במסגרת הזאת. בוא נעשה את השיעור. אני אחוז.